מי יודע כמה הספרדים אומרים סליחות? 30 ומשהו. בדיוק. 30 מדויק. כמה ימים האשכנזים אומרים? השנה זה המינימום, 10. שנה הבאה תשפ"ו יהיה המקסימום 14 יום. מה ההבדל? הם האשכנזים לא פוחתים מ10 ימים. אז השנה, ראש השנה ביום חמישי, 4 ימים לפני ראש השנה, תמיד בין ראש השנה לכיפור יש 6 ימים נטו. זה 10 ימי תשובה, אבל יורד מהם 4 ימים. יומיים ראש השנה, שבת אחת בינתיים ויום הכיפורים, נותרו רק 6 ימים. 6 ימים בין ראש השנה לכיפור, 4 ימים לפני ראש השנה, סך הכל 10 ימים. שנה הבאה, מי שלא יודע, ראש השנה, תשפ"ו, ראש השנה יהיה בעזרת השם ביום שלישי. מאיפה אני יודע? יומיים לפני. יומיים לפני. לא, זה לא החשבון. אם היה שנה מעוברת, מה תעשה? תתבלבל. הפסח, שנה הבאה, ביום ראשון. גר ראש השנה ביום שלישי. כמה ימים יגידו? 14 יום. כי הם לא פוחתים מ10 ימים. ותמיד הם מתחילים ביום ראשון. אז 6 ימים, עוד יומיים, עוד 6 ימים, סך הכל 14 יום. השנה זה המינימום, שנה הבאה יהיה המקסימום. אבל למה כך? למה נוהגים לומר מינימום 10 ימים? למה אנחנו הספרדים אומרים 30 יום? אז יש אשכנזים ליצנים, אומרים אתם אוכלים קטניות, תגידו 30 יום סליחות. הם צריכים לומר סליחות על מה שלא אוכלים קטניות. מה הם אוכלים במקום הקטניות? מצה. המצה שלהם כשרה יותר מהקטניות. אז אני לא מתייחס. אבל מה היחס? בכל זאת. מעשה אבות סימן לבנים. שנה ראשונה שיצאו ממצרים, עוד לא נגמלו כל כך מהעבודה הזרה של מצרים. עמדו במעמד הר סיני ביום ו' בסיוון, כעבור 40 יום, ביום ט"ז בתמוז, חטאו בעגל. ביום י"ז בתמוז אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך רד כי שיחת עמך. כלום גידלתי אותך אלא בשביל ישראל. ישראל חטאו, אתה מה עושה לפניי? ירד משה ושבר את הלוחות. טחן אותם עד אשר דק לעפר, ואז לקח ופיזר את הפסולת הזו על המים בעירה של מרים, בחן אותם כמו מעשה הסוטה. מי שחטא נלכד כמו הסוטה, מי שלא חטא יוצא לחיים. אין להם מקור מים אחר, רק מזה. כולם שתו ומתו מישראל כ3,000 איש. אלו היו החוטאים. אבל המעשה היה נורא, המעשה היה גדול. הם לא הבינו כל כך. הם היו רגילים, משה רבנו אחרי חטא שהם חוטאים, ישר ריבונו של עולם, מפציר בו 5 דקות, 10 דקות, מקבל תשובה, סלחתי, מעביר ראשון. הפעם עלה משה למחרת יום י"ח בתמוז, 40 יום, כמו שקראנו בשבת האחרונה, ואתנפל לפני השם 40 יום ו40 לילה. בפרשת כי תישא הדברים לא מורחבים כל כך, כמו שקראנו בשבת האחרונה בפרשת עקב. שם התורה מבארת יותר בהרחבה. זאת אומרת, 40 יום הוא הלך להתפלל מי"ח עד כ"ט באב. 40 יום. באותו היום, כ"ט באב, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים. ירד משה לפסול מהלוחות, פנו אליו גדולי ישראל, ראשי ישראל, מה נתן לך תשובה הקדוש ברוך הוא? לא נתן תשובה. הבינו באותו רגע כמה גדול החטא שלהם, כבד מנשוא.
קיבלו על עצמם כמה קבלות כדי לסייע למשה שיחזור עוד הפעם וייתן להם תשובה טובה. אמר לו, פסול לך, הרים שכבה דקה מהקרקע באוהל שלו, נתגלתה שם האבן היקרה, סנה פריון. וזו אומנות, מי שיודע כמה שהאבן יקרה יותר, היא לא מקבלת חיתוך של ברזל או אבן אחרת, רק מין במינו. והוא הצליח לשבור חתיכה קטנה, ממנה הוא סיטט את הגודל של הלוחות הנדרשים, הצליח לחתוך, ומהפסולת של האבנים הקטנות נעשה שיר מופלג, פסולת לך, פסול לך. מכר אותם ומהם התעשר הרבה. ועל זה למדו רבותינו שהמנהיג בישראל צריך שיהיו בו 3 תכונות חשובות. מה הם? שיהיה גיבור. משה רבנו היה גיבור. מאיפה אני יודע? כשבלוחות הראשונים האותיות פרחו, נשאר הכובד של המשקל. כל עוד שהאותיות היו, זה היה קל, היה נושא את עצמו. עכשיו שהאותיות פרחו, נהיה כבד, וזה היה דבר גדול וכבד, ובכל זאת הצליחו להחזיק את הלוחות בידיהם עד שהגיע לתחתית ההר ושם שבר אותם. משמע שהוא שבר ביודעין, שבר אותם בתחתית ההר. הוא גיבור. עלה עכשיו למרום עם הלוחות השניים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אמר לו, יישר כוחך ששיברת. אשר מלשון ישר, יישר כוחך ששיברת. הסכים איתו שאם היו הלוחות הראשונים קיימים, היה קטגוריה גדולה על ישראל. משל למלך שרצה לישא מטרוניתה. לפני החופה באו לחשו באוזנו לשון הרע, שהמטרוניתה הזו סרחה על פניו. כעס מאוד, רצה לומר תוציאו אותה להורג. בא מיד השושבין, אמר לו לאט לך, תישן לילה אחד ואז תברר, אל תהיה בטוח, כל מה שלא חשים באוזן זה אמת. כעבור זמן לא רב, התברר שהכל שקר, לא היה ולא נברא. אמר לו, טוב, עכשיו צריך להביא את התנאים. איפה התנאים? אמר לו, קראתי אותם. אם הייתי משאיר אותם, היית נושא לה את העוון. קראתי אותם, היא אישה רגילה כמו כל אישה, מה לך ולה? כך עשה משה רבנו, שושבין טוב נאמן. שבר את הלוחות, לומר לא היה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא שום הסכם. וכי למי אמרת? אנוכי השם אלוהיך. לא איתי דיברת? לא יהיה לך אלוהים אחרים. לא איתי דיברת? מה אתה טוען כלפי ישראל? כך למד סנגוריה על ישראל באותו השעה. עמד משה במשך 40 יום מלמד באב, ראש חודש אלול, עד יום הכיפורים. אלו הם 40 יום. ישראל הבינו שהטעות שלהם בפעם הראשונה הייתה, משה אמר 40 יום ו40 לילה. הם ספרו רק 40 יום, לא ספרו 40 לילה. לכן הטעות שלהם מו' בסיוון עד ט"ז בתמוז זה 40 יום. אם היו אומרים 40 לילה, מז' בסיוון עד י"ז בתמוז זה 40 יום. הם לא עשו כך. כדי לוודא שלא יבואו לידי טעות במניין הימים, תקעו בשופר בכל יום. 2 סיבות היו להם לתקוע בשופר. אחת, לרכז את תשומת הלב של כל הקהל. היום יום אחד לעליית משה, היום 20 יום לעליית משה. כך כל יום ויום היו סופרים, ואז יודעים לא לבוא לידי טעות. סיבה שנייה, היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, לעורר את הלבבות לשוב בתשובה, לעורר את הלבבות לשפוך שיח לפני בורא עולם. אז בתקיעת שופר הזו התחילו ביום למד באב. מיד שעלה משה התחילו בבקשות להתפלל, להרבות החנונים, לסייע למשה. 40 יום הוא היה לבד, כי הם לא הבינו את גודל החטא. עכשיו שהבינו את גודל החטא, היו מסייעים לו למשה ומתפללים מלמטה כדי לעזור לו למעלה לקבל תשובה טובה, חיובית. עברו 30 יום,
אמרו, עברו 3 חלקים, נותר לנו הרבע האחרון. נרבה בתפילה יותר. אלו 10 ימי תשובה. הרבו עוד יותר בתפילה. הגיע היום האחרון, ט' בתשרי, הכריזו בכל מחנה ישראל, איש ואישה לא יאכלו ולא ישתו, יעבירו את היום בתענית, עד שירד משה ויבשר לנו שהקדוש ברוך הוא מחל. לפנות ערב ביום הכיפורים, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כל זמן שבניי חוטאים לפניי, ועושים לפניי כסדר הזה, אני מוחל וסולח. מובטח להם לישראל, כל זמן שאומרים את היג מידות, אין תפילתם שווה ריקם. אמירת היג מידות מעוררת הרבה רחמים, אין תפילתם שווה ריקם. אני לומד מכל זה שאמירת היג מידות היא חשובה. ואלמלא, כך אומרת הגמרא, אלמלא מקרא כתוב ואתה רשאי לאומרו. כביכול התנהג הקדוש ברוך הוא כבשר ודם. התעטף בטלית כשליח ציבור העובר לפני הטבע, ויעבור השם על פניו של משה, ויקרא. מה הוא קרא? את 13 מידות הרחמים. השם, השם, עד ונקה. וישמע משה, מה הוא שמע? השם, השם, מה שהקדוש ברוך הוא הקריא. וישמע משה, ויפול על פניו. שמע את הדברים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, סלחתי וביום פוקדי ופקדתי. נתן לו את התשובה הזו, ירד משה והודיע להם לישראל שבינתיים הקדוש ברוך הוא מחל העביר על המידות שלו. זה היה בשורה טובה. את כל מה שהיה באותה התקופה העתיקו אבותינו לכל הדורות הבאים. כל 40 יום האלה נקראים ימי רצון, ימים של רחמים, שנאמר, כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, וישב בהר 40 יום כימים הראשונים, למדו רבותינו מה הימים הראשונים היו ברצון, שהרי זה היה לפני חטא העגל, ככה 40 האחרונים היו ברצון. להבדיל מהאמצעיים, אלו שמ-י"ח בתמוז עד כ"ט באב היו בכעס, האחרונים היו ברצון. אז אם הם היו ברצון, גם אנחנו מנצלים את ימי הרצון הללו, ובהם מרבים בתפילות ובתחנונים. זה מעשה אבות, סימן לבנים. האשכנזים לקחו את התקיעת שופר. החל מיום רביעי הבא, א' באלול, כל בוקר אחרי תפילת שחרית, הם עושים תקיעת שופר. יש קהילות אצל האשכנזים, לא מסתפקים בשחרית, עושים גם במנחה, תבוא עליהם ברכה. זה הם לקחו את המנהג הזה. אנחנו הספרדים לקחנו את המנהג של להרבות בתפילות לעומת כל ימות השנה, וזוהי אמירת הסליחות. וכיוון שב10 ימי תשובה הרבו, הוסיפו עוד להרבות בתחינות, גם אנחנו ב10 ימי תשובה מוסיפים כל מיני בקשות פיוטים, שגם הם כעין מעשה אבות, סימן לבנים. וכשם שאבותינו ביום ה40 הרבו בתפילות והעבירו את היום בצום בתענית, כך גם אנחנו יום הכיפורים מעבירים אותו בצום בתענית. כנגד 10 ימי תשובה, הואיל ויש לנו רק 6 ימים, הם מחויבים להוסיף, מתחילים את אמירת הסליחות לפחות 4 ימים לפני ראש השנה, ואז 4 ועוד 6 סך הכל כנגד 10 ימי תשובה. זה טעם אחד מדוע האשכנזים מתחילים באותו שבוע של ראש השנה. יש עוד טעם, מתחטאים לפני בורא עולם, מראים את עצמנו כרוצים להקריב חלבנו ודמנו לפניו יתברך כמו קורבן. אני רוצה להקריב קורבן, אני לא יכול ללכת לשוק לקחת איזה כבש אחד, יאללה נקריב אותו. צריך לעבור עליו 4 ימים ביקורת, לדעת שאין בו מום. כל יום בוקר וערב אומר לכבש, לעז, בוקר טוב, ערב טוב, מסתכל עליו מלמעלה למטה לראות שאין בו מום. כי הרבה פעמים במבט ראשון לא מגלים את המום, אבל אחרי ביקורת 2 ו3, עד שהוא לא עומד על כך שאין בו מום. אז אם כך, כמו שאנחנו בראש השנה מגיעים,
עומדים, מקריבים את חלבנו ודמנו, מתפללים לפני בורא עולם, צריך ביקורת. שבוע שעבר דיברנו הרבה על הביקורת. צריך ביקורת. כמה ימים מינימום ביקורת? 4 ימים. לכן, מינימום לפני ראש השנה, 4 ימים ביקורת, לחפש, לפשפש, למצוא את מה שחסר בנו, איזה דברים שאנחנו לא כל כך דקדקנו בהם, לא הקפדנו עליהם, ועליהם אנחנו צריכים לשוב בתשובה. זה 4 ימים לפני ראש השנה. זה מנהגם וזה מנהגנו, איש איש בדרכי אבותיו, אל תיטוש תורת אמך. אבל יש לאשכנזים פיוט שהם אומרים אותו ביום הראשון של הסליחות, במוצאי יום מנוחה. בגלל הפיוט הזה הם עושים דברים שהם אסורים. אסור לומר את הסליחות בין צאת הכוכבים עד חצות לילה. 18 שעות ביממה אפשר לומר סליחות בלי הגבלה. ב6 שעות הללו מצאת הכוכבים עד חצות לילה אסור לומר את הסליחות. מי שאומר את הסליחות בזמן הזה, כותב רבי משה זקוט, הגאון הגדול של המקובלים שהיה לפני רבנו הארי, ורבנו הארי חוזר על הדברים. הרי זה כמקצץ בנטיעות. אמירת הסליחות זה אומר יג מידות. בזמן הזה אסור לומר יג מידות. יש בגמרא סיפור, היה חכם שהיה יום יום הולך לאסוף כסף כדי שיהיה לעניים מה לאכול. לא היה לו זמן, כל היום הוא בישיבה לומד. בלילה מסתובב, דופק על הדלתות, כל אחד נותן מה שבידו, וכך היה קונה להם דברי מאכל. יום אחד פגע בו השר של השדים, הממונה על כל השדים. אמר לו, אין לך את הפסוק, לא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים? למה אתה בא בתחומי? אמר לו, לא ידעתי. מאותו יום הפסיק ללכת בלילה, היה יוצא שעה לפני כן מהישיבה כדי לאסוף את הכסף לצדקה לעניים. אנחנו מבינים שהזמן הזה הוא זמן של שליטת הדינים, ואיך אני אכנס במחיצתם לעורר את הרחמים. לכן אסור לומר סליחות מצאת הכוכבים ועד חצות לילה. המושג הזה, שליטת הדינים, הוא שונה מהמושג של התגברות הדינים. רבותינו המקובלים כותבים שהחל מחצות היום, ככל שמתקרב קרוב ללילה, יש התגברות הדינים. ובכל זאת, מותר לנו לומר סליחות. יש לנו 3 זמנים לאמירת הסליחות, אחד מהם הוא בזמן תפילת המנחה. אני מבין שאפילו שזה זמן התגברות הדינים, מותר. לא נקרא שאני נכנס במחיצתם, כי אחרי הכל זו עת רצון. כמו שהגמרא גם מלמדת, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. מה הראיה מאליהו? אליהו במקרה היה בזמן מנחה. מי אומר שהרי אליהו שזו הראיה? אבל מה היה אצל אליהו? בא אליהו הנביא אל עם ישראל ושאל, מדוע אתם פוסחים על שתי הסעיפים? מי שרוצה יראה את הסיפור במלכים ב'. מדוע אתם פוסחים על שתי הסעיפים? ענו לו, גם אנחנו לא יודעים. מתפללים לבעל ועונה לנו, מתפללים להשם ועונה לנו. אמר אליהו לקדוש ברוך הוא, אתה מטעה אותם. אמר לו אליהו, אני גזרתי על הגזרה של הצער עד יום פלוני. הגיע הזמן של הגזרה להיפטר. זה שהם הלכו לבעל, אני אחזור בי? זה לא שהבעל עזר. פג תוקף הגזרה ונגמר. הם טועים, מה אני יכול לעשות להם? אמר לו, עכשיו שהם טועים, תעזור לי שהם לא יטעו. אמר להם, תביאו לי את נביאי הבעל ואת נביאי האשרה. נביאי האשרה היו 450 איש. נביאי הבעל היו 400 איש. נביאי האשרה היו יבוא שהביאה אותה מזבל המרשעת. מקורה היה מצידון, הביאה אותה מצידון. הנביאי האשרה היו מחויבים לה,
כששלח אליהו להזמין, הלכו לשאול אותה רשות, נלך או לא נלך? אמרה להם, אל תלכו, הוא ינצח אתכם, אין לכם רשות ללכת. נביאי הבעל הסכימו. באו 400 איש והוא אחד. אמרו לו, איפה אתה רוצה לעשות את התחרות? בירושלים זה המבצר שלך, בוא נעזוב את ירושלים, אני לא מוכן במבצר שלך. אמר להם, אני מסכים. אמר אליהו הנביא, גדולה עבירה לשמה. מרגע שנבנה בית המקדש נאסרו הבמות, אסור להקריב, לבנות במה מחוץ לבית המקדש, והוא בנה במה בחיפה, בסטלה מאריס, בהר הכרמל. מי התיר לו? אמר, גדולה עבירה לשמה, כדי להחזיר את העם בתשובה. אמר להם, אני מסכים, איפה שתבחרו. הם בחרו 2 מעלות שיש לעבודה זרה, מעלות, חסרונות, ככה הם רגילים. מצד אחד רואים את הים, מצד שני יש להם הר, אז גם הר וגם ים. קבעו את המקום בסטלה מאריס. אחרי שקבעו את המקום, הם יום קודם הביאו 2 עגלים תאומים, כדי שלא יהיה הבדל, שלא יגידו אליהו עשה איזה פטנט, שלא יהיה הבדל. כדי שלא יהיה הבדל, הטילו גורל, אחד להשם ואחד לעזאזל, ואמרו לו, אל תיגע בקורבן שלנו. הוא לא נגע. למחרת בבוקר הם ידעו מה הקורבן שלהם, רובץ. באים למשוך אותו, אי אפשר, כאילו מחובר לאדמה, ברובץ ולא עונה. כמה שמנסים לדחוף לא מצליחים. אמר להם אליהו, אתם מרשים לי, אני אדבר איתו? אמרו, טוב. הלך לחש באוזנו של העגל, כשם שחברך מקדש שם שמיים במזבח השם, שהאש תרד מן השמיים, כך אתה מקדש שם שמיים במזבח של הבעל, ולא תרד אש מן השמיים. בכה העגל, הוריד דמעות. אמר, אני לא קם עד שתמסור אותי אתה בידיך עליהם. מסר אותו עליהם והם לקחו אותו. יום קודם הם בנו את המזבח, הוא היה אטום מכל עבר, סגור לגמרי, והכניסו בפנים את חיאל בית האלי. מי זה היה? נהרגו לו 10 ילדים. הוא היה נשוי לאחותו של אחאב, גיסו של אחאב. הוא בנה את העיר יריחו, בבחורו יסד את העיר, ובצעירו הציב את דלתיה. 10 בנים הוא קבר על שעבר על החרם של יהושע בן נון. כל כך היה רשע, על פתחה של גיהינם לא חוזר בתשובה. הוא ידע שאם הוא נכנס אין לו לאן לברוח, אין לו מקום שמרחב ביטחון או ממד או מקום כזה. הוא מדליק את האש, הוא נשרף שם על דעת כן. הוא נכנס בלילה בהיחווה, סגרו עליו את כל הסביב, עכשיו מחכים. נתנו לו רמז, כשיגיעו למנגינה הזאת והזאת, אז הוא יצית את האש, והנה ירדה האש מהשמיים. בורא עולם שלח נחש, השיך אותו, ברוך השם זמר. במקום הזמר נהיה זמר. ברוך שפטרנו. בבוקר הם התחילו את הטקס, אחרי שכבר השמש גבוה. התחילו את הטקס, הם עושים תהלוכות ושירים וריקודים, עשו מה שעשו. הגיע הזמן שתרד האש, אין. צחק עליהם אליהו, תצעקו בקול גדול כי דרך אנשים לא, אולי ישנו. אלוהים הולך לישון, אבל צחק עליהם והם הסכימו. התחילו להכות בעצמם עד זוב דם ולא קרה כלום. הגיע חצות היום, אמר להם, התייאשתם? אמרו כן. אבל מי אומר שאתה תצליח? אמר, עכשיו אני אתחיל. ירד, ואז לא היה רכבל מהסטלה מאריס למטה, לבת גלים. ירד את כל ההר התלול, אסף מהנחל 12 חלוקי נחל, אבנים, כנגד 12 שבטי ישראל, עלה למעלה, בנה את המזבח עם ה-12 אבנים, חפר תעלה
יש אומרים 40 שאה, יש אומרים 60 שאה. חפר תעלה מסביב למזבח, ירד שוב עם 2 דליים בידו, הביא מים מהנחל, עלה שוב למעלה, מילא את התעלה. זה לא ממלא, זה 2 דליים. וגם האדמה סופגת. נעשה לו נס, התעלות התמלאו במים. עמד אליהו הנביא וצעק כלפי שמיים, ריבונו של עולם, ענני השם, ענני. ענני שתרד אש מן השמיים, ענני שלא יאמרו מעשה כשפים אני עושה. וירדה אש מהשמיים, העם קראו על פניהם וזעקו בקול גדול, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. עד כאן זה הסיפור. עכשיו מה הראיה מאליהו? זה היה טוב, הם היו רבים, נתן להם כבוד שיהיו ראשונים. הוא היה יחיד, נתנו לו אחריהם, אז זה במקרה. מה הראיה מאליהו? אבל האם יעלה על הדעת שלאליהו הנביא היה אבא אמנה מחשבה שאולי נביאי הבעל יצליחו להוליד אש, שתרד אש מן השמיים לבעל? ודאי שלא. אז כשהם מתקשקשים עושים שטויות, הוא ירד ויביא את האבנים. זה דבר ראשון. למה הוא לא עשה? לא רק זה. למה הוא ירד לבד? היה מבקש מהארון יוסף שיחיה, היה יורד יחד איתו, עוזר לו להרים אבנים, עוזר לו להביא את המים. הוא לבד. למה הוא עשה כך? רצה להרוויח זמן. כמה שיותר להשהות את העניין של הקרבת הקורבן, והרוויח את הזמן. עשה הכל לבד, הרוויח את הזמן, ויהי בעלות המנחה, ככה הפסוק כותב. למה מצוין לנו הזמן? להודיע שהזמן הזה הוא עת רצון. ויהי בעלות המנחה, שהרי אליהו לא נענה, הכוונה שהוא כיוון את זמן הקרבת הקורבן דווקא לזמן תפילת המנחה. מכאן שגם הזמן הזה הוא עת רצון. לפי כל ההסבר הזה שנתתי, יוצא שיש לנו 3 זמנים לאמירת הסליחות. המובחר מכולם, עליון על כל הזמנים האחרים, זה לפני תפילת שחרית. הגמרא אומרת, 3 משמרות הווה הלילה, ובמשמרה השלישית, כביכול בורא עולם יורד ומטייל בעולמות יחד עם הפמליה של מעלה, ואז בת קול מנהמת כיונה ואומרת, מה לא לאב שיגלה את בניו, אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. זה עת רחמים. אז מתעוררים הרחמים על גלות ישראל, על גלות השכינה. זה העת רצון הטובה ביותר. לא רק ממש לפנות בוקר 4:30 או אפילו 5, אלא אפילו יותר מאוחר. יש מקומות שמתפללים בשעה 7, אז הם רוצים לומר את הסליחות בשעה 6, שיגידו, העיקר לפני תפילת שחרית. זה עת רצון. הבעיה היא, הגאון הגדול הרב מזוז שיחיה ויאריך ימים, מדבר על ערב ראש השנה וערב יום הכיפורים, שאחרי עלות השחר אסור לומר יג מידות. עלינו לדעת שיג מידות לא אומרים במועדים, לכן אנחנו לא מתחילים בסליחות ביום שלישי ורביעי הבא, שהם ימים טובים. ראש חודש זה נקרא מועד. מתי מתחילים בסליחות? בבית באלול, כשעבר כבר ראש חודש. אני לומד מכאן שיג מידות לא נאמר ביום טוב. יום ערב ראש השנה, כ"ט באלול, יום ערב יום הכיפורים, ט' בתשרי, לא אומרים תחנון. אם לא אומרים תחנון, אז גם אל תאמר את הסליחות. זו טענתו של הגאון הגדול הרב מזוז. במחילה רבה מכבודו, הוא לא צודק. אני אתן דוגמה פשוטה ומצויה. אבי הבן, הסנדק והמועל פותרים את הציבור מלומר תחנון. אלה 3 באים עצמם לסליחות באותו יום של הברית. אומרים את כל הסליחות או מדלגים? אומרים הכל, לא מדלגים. תפילה לחוד, סליחות לחוד. זאת אומרת, אפילו שזה יום טוב שלהם, ובגלל היום טוב שלהם כל הציבור נפטרים מאמירת תחנון,
ואף על פי כן, את הסליחות אומרים באופן מלא, אין קשר בין הסליחות לבין התפילה. הוא הדין גם בערב ראש השנה וערב יום הכיפורים. הוא לא יום טוב מצד עצמו, בגלל שהוא ערב חג, הוא ערב יום טוב. עובדה, ביום כ"ח באלול ויום ח' בתשרי, בתפילת מנחה, אומרים תחנון, סימן שהוא לא יום טוב מצד עצמו, אלא רק בגלל ההכנה לקראת יום טוב, ראש השנה, יום הכיפורים. אם כך, אם הוא לא יום טוב מצד עצמו, אפשר בהחלט לומר אפילו אחרי זריחת השמש את הסליחות. אצל מור אבי הייתה תפילה קבוע, כל יום, שעה 7 מתחילים קורבנות, קבוע. 7:15 הוא היה מתחיל את ההודו, קדיש על ישראל והודו, זה היה קבוע. בימי הסליחות היו מתחילים את הסליחות ב6:15, 6:30, מסיימים ב7. היה כך קבוע. בערב ראש השנה הוא לא שינה. הזמן של התפילה היה כמו שהיה, לא השתנה כלום. אם הוא אמר אחרי עלות השחר, אנחנו נחלוק עליו, נגיד שאסור לומר, אין שום סיבה להימנע. מותר לומר לפני שחרית, גם אם זה אחרי הזריחה, גם אם זה אחרי עלות השחר, מותר לומר את הסליחות. הזמן השני לאמירת הסליחות זה מחצות הלילה ואילך. אמרנו עד חצות זמן שליטת הדינים. היום חצות זה בערך 20:01. קשה מאוד. אצלנו במגן דוד יש. למה? יש חתונות, יש כל מיני סיבות שאדם לא הלך לישון, עכשיו מסתכל בשעון שעה 12. אומר לאשתו, אני ראיתי שאני ער, אני הולך לסליחות. הולך ב12:30, מתחילים את הסליחות, זה מצוין. אבל ככה להישאר ער בכוונה כדי לומר הסליחות, ילך לישון ב1:30, מה, הוא מחסיר כל כך הרבה מהשינה, בפרט מי שעובד, זה דבר מאוד קשה, אבל מותר. הזמן השלישי, כמו שאמרנו, לפני תפילת המנחה. אלו הם 3 הזמנים החשובים לומר את הסליחות. ולמעשה אפשר בכל 18 שעות של היממה לומר את הסליחות. לכן מתאספים בעבודה אצל חיים, כל הבנקאים, יש להם הפסקה, מתפללים מנחה בשעה 1:30, בשעה 2 גומרים והולכים לאכול, יש להם הפסקה עד שעה 3, רוצים לומר סליחות? בקצרה, חצי שעה, כן, יגידו. החל משעה 1 עד שעה 1:30, אומרים סליחות, 1:30 מנחה בזמנה, מותר. כך נוהגים גם בכל מיני ישיבות, כך נוהגים גם בכל מיני מקומות עבודה. אפשר בכל שעות היממה לומר את הסליחות, אין חיוב שזה יהיה דווקא במנחה, חצות לילה, לפנות בוקר, זה לא חובה. כל השעות מותרות, אלא שיש העדפה שזה יהיה בזמן מנחה קטנה. זמן מנחה קטנה הוא זמן של עת רצון, ולכן דווקא אז ראוי לומר את הסליחות, וראוי לכל קהילה לארגן. כי יש אנשים לא יכולים לא לפנות בוקר ולא חצות לילה, תן להם את האפשרות השלישית. הזמן של התפילת מנחה פה כתוב, היום היה בשעה 6:49. נכון? כתוב כאן. תפילת מנחה בשעה 6:49. נכון? אני צודק? אז בשעה 5:15 יתחילו את אמירת הסליחות. ככה כל שבוע. שעה לפני כן אומרים סליחות. אין כאן לא שיעור תורה, לא מפריעים לאף אחד. מתאספים הקהל, רוצים יותר קצר, 3/4 שעה, אבל נכון יותר לארגן את הציבור, כדי שיהיה להם מוצא לכל אלה שלא יכולים בזמנים האחרים.